כעת, אחרי הדוגמאות שראינו בפעם שעברה, בואו נתחיל לפתור תרגיל. יש לנו כאן שאלה מאביב 2023, מועד ב', שאלה מספר 4. בשונה משני התרגילים הקודמים שראינו, שם היה סליל, פה שים לב מה יש לנו, קבל. לא צריך להיבהל מזה. אנחנו יודעים שקבל מתנהג הפוך מסליל. אז אם הסליל שהוא ריק לחלוטין, הוא מתפקד כקצר, פה הקבל יתפקד לנו נתק. כנתק, אוקיי? ואם הקבל יהיה טעון, ואז יעשו לנו פה, יש לנו מספיק מפסיקים, אם יעשו לנו שינוי במפסיקים, והקבל היה טעון, הקבל יתפקד כמו מקור מתח. אם זה היה סליל, זה היה מקור זרם. טוב, פחות דיבורים, בואו נתחיל לקרוא ולפתור את השאלה, נראה שזה לא מסובך. אז אומרים לנו כאן, ביור לשאלה 4 מוצג מעגל חשמלי, אוקיי. שים לב שאם המפסיקים פתוחים, אז החלק של V1 בכלל לא רלוונטי, V1 ו-R1 זרוק לפח. אם S2 פתוח, אוקיי? כמו שזה במצב, בסעיף א', עדיין יש לי את המעגל הזה, את המקור מתח, V2, R4, R3, R2 והקבל. מסכים? כן, מסכים. אוקיי, בוא נראה. בזמן תשאר 0 פלוס, שני המפסיקים פתוחים, בכל תופעות המעבר חלפו. כלומר, הקבל ריק לחלוטין. חזק וברוך. סעיף א', או, לא, לא, סליחה, לא ריק לחלוטין. הקבל במצב מתמיד. זה היותר נכון להגיד. מצב מתמיד. סעיף א', חשבו את המתח על עדקי הקבל. אז מה אמרנו? שאם המפסק S1 פתוח, כל החלק הזה מתבטל. מתבטל. אם המפסק S2 פתוח, אז גם החלק הזה מת. ואז מה שיש לנו, אם תשים לב, מעגל כזה. רואה? זה לא שהקבל, ריק, הוא מחובר למעגל עם R1, עם R4, R3 ו-R2. אוקיי? יותר מדי קשקושים. בואו נעשה לעצמנו סרטוט נורמלי, ולא את הקשקושיאדה הזאת. אז הם מבקשים בסעיף א', חשבו את המתח על עדקי הקבל, על עדקי הקבל. אז הנה, עבור המצב של סעיף א', אוקיי, הקבל, בוא נכתוב פה, הקבל מתפקד במצב זה כנתק, ולכן אין זרם, דרך הנגדים, אוקיי? אם יש לך נתק במעגל כזה, אוקיי? אז אין זרם במעגל. מסכים? כן. ולכן ניתן להחליפם בחוט. ברגע שאין זרם דרך נגדים, המתח עליהם הוא אפס. אם המתח עליהם אפס, הם כמו חתיכת חוט. ואז תגיד לי, מה המתח על הקבל? קל לראות שהמתח הזה, אם תשים לב, הוא פשוט המתח של המקור מתח. מסכים? כאילו, לא מסכים. באותו כיוון, אבל למה לא שמת את החץ למטה? אתה צודק, אני יכול לשים את זה כלפי מטה, רק אם תסתכל במעגל המקורי, הוא החכמולוג שם פה אדמה. הוא כאילו מתייחס שתמדוד יחסית לאדמה, כאילו שאוטומטית החץ של המתח לאיפה ילך? ילך לכיוון מעלה. מסכים? מעלה, הבנתי, מעולה, סגור. אתה צודק, אם אולי אשם את האדמה, הייתי הופך את החץ, כמו שאתה אמרת, ואתה צודק מעט האחוזים. בסדר? ולכן, אוקיי. בואו נסגור את הדבר הזה. נכתוב פה. נעשה את זה בצבע תכלת שיהיה. זה
UC, אז יוצא לנו ש UC במצב הזה, רגע, חטא הרחבן בחוט, ולכן כל המתח של V2 נופל על הקבל. ולכן UC, אוקיי? במצב א', מצב א', שים לב, חשבו את המתח על התקי הקבל, זה בעצם מדברים מאיתנו שאנחנו נמצאים הרבה זמן במצב הזה. אתה רואה מה כתוב פה? לפני זה כל תופעות המעבר חלפו, אז צריך לכתוב מצב שזה אינסוף, כמה זה שווה, זה שווה... אבי, תראה לי זה עוד פעם, מה כתוב? שים לב, שני המפסיקים פתוחים, וכל תופעות המעבר חלפו. אם כל תופעות המעבר חלפו, אנחנו נמצאים במצב מתמיד כרגע. מתמיד, נכון. זה מצב מתמיד, בסדר, הקבל בגלל זה הוא נתק, שבו אני מדגיש, ואז פשוט המתח עליו, זה V2, זה פשוט שווה למינוס 60 וולט. מעולה. אז זה היה סעיף א', סעיף חימום כזה, כי אנחנו צריכים אותו למעגלים הבאים. אוקיי. עכשיו בסעיף ב', מתחילים לעבוד. עכשיו בב', מפסק S1 נסגר. S1 נסגר, אז מקור המתח V2 ו-R1 נכנסים למשחק. מה אומרים לנו? תן לי את הזרם דרך הקבל מיד. מיד זה ב-T שווה 0 פלוס. מה נכון. הופך להיות הקבל במצב הזה? הוא ממשיך להישאר מקור מתח של מינוס 60. אוקיי? הנה, בוא נראה. סעיף ב'. שנייה, אני אביא את הסרטוט שלנו. אז זה נאמר. הכינות עם מבעוד מועד. יופי. זה הסרטוט. הנה. רק חסר פה משהו קטנצ'יק. חסר להדגיש. אם תשים לב, אני עושה את זה בצבע תכלת, בשביל להדגיש שזה ידוע לי ממקודם. אוקיי? וזה מקור מתח של 60 וולט. זה עבור T שווה 0 פלוס. אוקיי. במצב הזה עוד פעם, מה ביקשו מאיתנו? תן לי את הזרם דרך הקבל. זאת אומרת, אם אני עכשיו נפל לי הסימון אחרי היפוס, זה אומר שמתי אני קורא לקבל מקור מתח, זה רק אחרי שכל התופעות שלו עברו, זאת אומרת הוא ניתן כבר, ואז הפעלתי את המפסק, אז אני שם אותו בתור מקור מתח. נכון. אם הקבל הבנתי, אבל אם למשל... היה במצב ריק והייתי סוגר את ה... לא היה במצב ריק והייתי סוגר את המפסק, הוא היה נחשב כנתק. הוא היה נחשב כקצר. כקצר. נכון, זה כמו בטבלה שכתבנו, אבל זה ההתחכמות כאן בסעיף. אוקיי. בדרך כלל הקבל באמת ריק, אז שמים קצר. אבל עכשיו הוא נתן לנו קבל שהוא טעון, וצריך לשים כמקור מתח של 60 וולט בקוטביות ששמתי. אוקיי? תכל'ס זה גם הגיוני, זה כמו שעכשיו שיש לי בטריה עכשיו, יש לי נכון. בטריה שהיא מלאה, היא עכשיו משמשת אותי בתור מקור מתח. נכון. זאת אומרת, ברגע שהכנסתי אותו לפלאפון לטעינה, אז זה כאילו ה-T0 שלי. נכון. שמה הוא אוקיי. מבקש? אדוני היקר, תן לי את הזרם דרך הקבל או דרך R2, מה זה משנה? אותו דבר. עכשיו, איך אני אמצא את הדבר הזה? יש פה שתי דרכים. אפשר לעשות פה זרמי חוגים אם בא לך. זה שני חוגים, זה לא בשמיים. או שנעשה פה מילמן, אוקיי? נמצא את המתח בין A ל-B, ואז נמצא את הזרם. מה אתה רוצה לעשות? תגיד לי. זרמי חוגים, ישר מביא לי זה על המדף. אוקיי, נעשה זרמי חוגים. אז אני מסמן פה חוג אחד, וכאן חוג שתיים.
אני כותב בקצרה את המשוות, זה תמיד אני כותב. הפעם לא נעשה רשימת מכולת, נעשה את זה זריז, כי זה בקטנה. רגע. איפה זה שלנו? יש לנו עוד קור לזוז, רגע. טוב, אין לי כל כך מקום בעמוד, אז אנחנו נזיז אותך, ונשים את זה פה. ונעשה סרטוט כמו שצריך. אוקיי, אז בואו נראה. תסכים תשאר 1-1, זה 15. תסכים? 1-1 זה 15, נכון. יפה. R2-2, נראה לי שזה יוצא 9. נכון. פה זה מינוס 3, תכין את המחשבון, מינוס 3. זה I1 טאג, זה I2 טאג. ונקבל, בוא נראה, E1 טאג זה 120 ועוד 60 זה 180, ו-E2 טאג זה מין, זה 60 פחות 60, זה 0. רגע, מינוס 60 ועוד 60 זה 0, נכון. זרם אחד. רגע, שנייה אחת. רגע, נדחה, רגע, רגע. קודם כל נמסגר. ואז נקבל ש-I אחד טאג. כמה הוא רוצה? I אחד טאג יוצא לנו 12.857. אמפר, כן. ו-4.285. מצוין. זה עדיין לא התוצאה שאנחנו צריכים. כי להזכירך, ביקשו את הזרם דרך הקבל, אוקיי? איך נעשה את זה? נעשה I1 טאג פחות I2 טאג. מסכים? נכון. ברגע הנה. שזה אותו זרם שינוי זורם על הנגד. נכון. אז אני כותב פה ש-IC עבור 0 פלוס, זה מה שהוא ביקש, החכם שלנו. נמסגר את זה כבר, שווה ל-I1 טאג פחות I2 טאג, שווה 12.857 פחות 4.285, כמה יצא בבקשה? יוצא לנו 8.572. אבל אני כבר כתבתי 1. אוקיי, סגור. אז שנשנה ל-2 שיהיה ככה טוב. אני גם יודע את כיוון הזרם, זה כלפי מטה. כן, כי הזרם הגדול. נחמד. אוקיי, זה היה סעיף ב'1. הנה בוא נראה. ב'1 הוא ביקש זרם דרך הקבל מיד לאחר סגירת המפסק. עכשיו בסעיף ב'2 הוא אומר, אדוני, תן לי את המתח על הקבל במצב מתמיד. במצב מתמיד הקבל תמיד יהפוך להיות נתק. אוקיי, אתה לא מפחיד גם, אותי. גם כשהוא טעון? גם כשהוא טעון. אוקיי. בסדר? ואז בוא נעשה, זאת אומרת, רק במצב שהוא טעון, ואני סוגר באותו רגע שה-T שווה ל-0, אז הוא באותו רגע נהפך למקור מתח? כן. אוקיי. אז רגע, זה האמת, בית אחד צריך לכתוב את זה. בסעיף בית אחד. עכשיו אנחנו בסעיף שתיים. עכשיו, לזה, בואו נראה שיש את הסרטוט הנכון. איפה אנחנו בבית 2? זה לא רלוונטי, רגע.
גם כאן הכינותי מבעוד מועד. הנה, זה השרטוט. אז עבור, זה נעשה עבור T שווה אינסוף, כי אנחנו במצב מתמיד, אני מזכיר לך. אוקיי. אוקיי, אז יכתוב. במצב מתמיד, הקבל הופך להיות נתק, ולכן R2 לא רלוונטי. תסכים איתי? R2 לא רלוונטי, נכון? אלו, הוא תקוע באוויר. אין לו זרם, זה לא עובד אותו. מבחינתי, אפשר למחוק אותו, נשים פה טיפקס. הוא לא רלוונטי. בסדר? ואז יוצא שהמתח, מה ביקשו מאיתנו בבית 2? את המתח על הקבל במצב מתמיד. כלומר, ביקשו מאיתנו פה. את המתח כאן על הקבל. אוקיי. עכשיו אם תסתגל, זה מעגל, אם אתה רוצה לפתור את זה כמעגל טורי לבריאות, כאילו תמצא פה את המתח שקול, זרם, ותעשה טיול קטן. אני אישית הולך לעשות משהו אחר. אני מסתכל על זה, שים לב, כמילמן עם שני ענפים. ראיתי? מילמן ושתי ענפים? כן. Okay. מותר לי לסמן את זה ככה? מותר, נכון. יפה. ולכן, אני אכתוב פה ש-UC עבור מצב אינסוף, זה מה שאני רוצה, שווה בעצם ל-UAB. וזה מילמן. בואו נעשה את זה. מילמן אגב די פשוט. שים לב. V1 חלקי okay, R1, ופה זה שים לב להתבלבל, מינוס V2 חלקי R3 ועוד R4. נכון. למטה זה מול איכויות, אין פה מה להסתבך. אם נציב את המספרים. פה זה יוצא 120 חלקי 12, זה יוצא פשוט 10. 60 חלקי 6, זה גם יוצא 10. פה זה 1 חלקי 12, פה זה 1 חלקי 6. עכשיו אל תיבהל, 10 פחות 10 יוצא פשוט 0. מקבלים שהמתח הוא 0 וולט. שתבין, זה מה שאמרתי לך לפני שהתחלתי להקליט, שאם אתה מקבל תוצאה כזאת במבחן, זה מוריד את הביטחון, אם אתה לא סגור על החומר, זה מוריד את הביטחון העצמי. יוצא שהמתח, יוצא שהמתח על הקבל בסיום תופעות המעבר הוא פשוט אפס. ככה יצא. אבל אני רוצה לשאול שאלה קטנה. הרי אמרנו שמדובר פה שהקבל הוא כבר לאחר תופעות מעבר. הווה אומר שהוא כבר טעון. אז איך הוא פתאום נהיה אפס? הוא נטען לאפס וולט. זה בדיוק העניין. מה זה נטען לאפס וולט? נטען לאפס. ככה יצא. ככה יצא לפי מילמן. זאת אומרת, הוא לא אותם. לא נטען. תקשיב, הוא יכול להיטען למתח חיובי, יכול להיטען למתח שלילי, יכול גם להיטען לאפס. אם אני, אם חס ושלום אתה נמצא בבנק במצב של אוברדרפט, יש לך מינוס, ואני הטענתי כסף לחשבון שלך, הטענתי לך מספיק כסף שיהיה לך אפס שקלים בעובר ושב. מה, לא הטענתי, לא שמתי לך כסף בחשבון? בטח ששמתי, תגיד תודה אפילו, בסדר? אני יכלתי להיות יותר נדיב, לשים לך עוד שקל אחד, ואז היית מבסוט, כי אתה על חיובי. אבל גם אם לא שמתי את השקל הזה, עצם זה שמי שלילי הטענתי אותך לאפס, תגיד תודה, מבין? הבנתי, זה בדיוק מה שקרה פה. זה מה שקרה פה.
אז רגע, אז עשינו, תאמין או לא, סיימנו את סעיף ב' 2. זהו, נגמר. אוקיי. סעיף ג' עכשיו. לאחר סיום כל תופעות המעבר, שלאחר סגירת המפסק S1, עכשיו החכמים סוגרים לנו גם את מפסק S2. אם סוגרים את S2, מה קורה? R3 מתבטל. נכון. אוקיי. ומה מבקשים? תן לי את הזרם בקבל מיד לאחר סגירת המפסק. רגע. מיד לאחר סגירת המפסק, אוקיי? הוא מתנהג כמו מקור מתח של 0 וולט. מה זה מקור מתח של 0 וולט? זה כמו חתיכת חוט, מסכים? נכון. אז תכף תראה שבסעיף ג'1 נסרטט במקום הקבל חוט. חוט. ובסעיף ג'2 מצב מתמיד, טוב, אז הקבל יהפוך עוד פעם להיות נתק. אוקיי, בואו נראה. אז הנה רגע, שנייה. למה אתה שם פה חוט עוד פעם? במצב אחד? בסעיף אחד? הנה, תראה, שנייה. איפה סרטוטנו החמוד והנחמד? שמת לב, הוא גם חמוד וגם נחמד. פאר היצירה. שים לב, זה הסרטוט. כמו ששמת לב, R3 עליו השלום, קברתי אותו כבר, הוא התקצר. עולה. ושים לב, במקום איפה שהיה הקבל, אני צריך לשים מקור מתח של 0 וולט. אוקיי? אוקיי. בואו נכתוב גם הסבר. הקבל, רגע, לפני הקבל, ברגע שסוגרים את S2, גורמים ל-R3 להתקצר, ולכן לא סרטטנו אותו במעגל. כמו כן, עבור T שווה 0 פלוס, הקבל ממשיך את מצבו הקודם. שזה כלומר, זה עושה לי ככה, כלומר, שים לב, אני מחליף את הצבע, מקור מתח של 0 וולט, או במילים אחרות, חוט. אפס וולט, מה זה? זה חוט. אוקיי. אתה רוצה במקום חוט לסרטט ככה? מקור מתח של אפס וולט זה יעשות לך יותר שמח? תעשה ככה. אז אין בעיה. רגע, אפשר. אבל למה זה חוט עוד פעם, כאילו מבחינת ההבנה? כי חוט זה מקור, זה המתח על חוט זה 0 וולט. ברגע שיש לך מקור מתח של 0 וולט, זה חוט. זאת המציאות. אבל עוד פעם, אם קשה לך, סרטט במקום הדבר הזה, סרטט ככה. הבנתי, מעולה. אין שום בעיה, ותפתור ככה את התרגיל. אבל אני ברשותך, שרתי את זה בהקלטה, אבל אני כאן בסרטוט כן אשים חוט. עכשיו, מה ביקשו מאיתנו בסעיף ג'1? ביקשו מאיתנו למצוא את הזרם, אם אני לא טועה. זרם דרך הקבל במצב הזה. אוקיי, מה נעשה עכשיו? איך נמצא פה את הזרם? פה במצב הזה את הזרם, אתה עושה פה, אתה יכול לעשות פה מילמן. אפשר לעשות מילמן, ואז לעשות מתח על R2, וייתן לי את הזרם. את הזרם דרך R2 ייתן לי את הזרם. או
עוד פעם נעשה, אני יודע מה, זרמי חוגים. מה אתה גם רוצה זרמי נעשה? חוגים, נכון. מה שתי אתה רוצה? משרות. נכון. יאללה, נלך על זה. על, אתה יודע מה? נלך על מילמן. נלך על מילמן, אוקיי. ככה הרבה זמן לא עשיתי איתו. וואו. לא, הרבה זמן לא עשינו. רק נעלה שורה למעלה. הנה מילמן, אתה רואה? כתוב שחור על גבי לבן. אבל בסדר, אתה מבקש, נעשה לך מילמן. אז רגע, בוא נראה. קודם כל, UEB. אני מחשב את UEB במצב הזה. זה נותן לנו קו שבר. פה זה V1 חלקי R1 פחות V2 חלקי R4. למטה זה 1 חלקי R1, 1 חלקי R2, 1 חלקי R4. כאן צריך את העזרה שלך פה. כאן זה יוצא לי 12 חלקי 10, 12 חלקי 12 זה 10, פה זה מינוס 60 חלקי 2 זה מינוס 30, מינוס 30, למטה זה 1 חלקי 12, 1 חלקי 3 ו-1 חלקי 2. אנא עזור לי ומצא לי את המתח הזה. מינוס 21.818. יופי. זה המתח, ועכשיו ביקשו מאיתנו את הזרם. אוקיי, נעשה לו גם את הזרם, הוא לא מפחיד אותי. נכתוב פה IC, וכן IC עבור 0 פלוס. שווה ל-UAB חלקי R2. כלומר, קח את התוצאה, מינוס 21.818 חלקי 3, אצלנו כמה? מינוס 7 נקודה? מינוס 7.272. מצוין. רגע, אבל אחרי של הזרם נמצא למטה, נכון. אני חשבתי שאוטומטית הזרם ירד למטה, אומר לו, איך החכמולוג? או עולה למעלה. כן, זה לא קרה שום דבר. רגע, אבל לא, אבל אוקיי, אבל אם ככה לא היינו צריכים לעשות את זה 7.2, אם זה לא נתון, שזה אם אתה למטה? אין בעיה, תסמן את זה, תסמן את זה איך שאתה רוצה. אם תסמן כלפי מעלה, אז אוקיי, אבל משאיר אותו במצב, בגלל שסימנתי את זה כן, בצורה הזאת, יצא לי מינוס. זה לא קריטי, זה לא קריטי. אוקיי, מעולה, סגור. לא קריטי. עכשיו, מה אנחנו רוצים? סעיף ג'2. ג'2 אומרים לנו, תמצא את המתח על הקבל במצב מתמיד. במצב מתמיד, הקבל הופך להיות עוד פעם נתק. נתק. אוקיי, אתה לא מאיים עליי. זה סעיף אוקיי. רגע, גם לזה הכינונו. מבעוד מועד, שרטוט חמוד ונחמד. הנה, זה פה, זה גם נזיז לפה שיהיה בכל זאת מרווח, וזה עבור, נעשה צבע סגול הפעם, T שווה 0 פלוס. ומבקשים מאיתנו בסעיף ג' 2 למצוא את המתח על הקבל, כלומר אוקיי. פה, רוצים את החמודי כזה. R2 גם מתבטל. יפה, אז אתה צודק, אז בוא רגע נתקן את זה, ברשותך. שוב R2 הולך לפח. ועוד הפעם מילמן. נעשה מילמן, בדיוק. מה חשבת לעשות? מה שאתה רוצה? לא, יש עוד אפשרות לפתוח אפיקים? זה מעגל טורי די פשוט, ואז אתה יכול למצוא זרם, מתח, לא, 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 לא קריטי, נעשה מילמן. UC, אז הנה בוא נכתוב, במצב מתמיד הקבל הופך להיות נתק
ולכן נגד R2 לא רלוונטי. ניתן למצוא את המתח על הקבל באמצעות שימוש פשוט במילמן. רגע, נסמן פה עוד פעם A ו-B, ואז נקבל ש U C עבור אינסוף, נמסגר אותך, שווה בעצם ל-UEB, שזה שווה ל קו שבר V1 חלקי R1 מינוס V2 חלקי R4, או זה 1 חלקי R1, או זה 1 חלקי R4. שווה. אוקיי, פה זה כידוע 10, פה זה כידוע מינוס 30. מה יש לנו פה? 1 חלקי 12 ו-1 חלקי 2. תן לי בבקשה את התוצאה. מינוס 34.285. זהו, פיניטו. אז זה התרגיל שפתרנו אותו מההתחלה ועד הסוף. אוקיי. זה עוד פעם, זה לא קשה, זה ארוך. זה מלא מיני, מיני מעגלים שאנחנו צריכים לעשות. נכון. אוקיי, אז אי אפשר להתחמק מזה. אוקיי, אחרי שעשינו את זה, נעשה רגע פאוזה קטנה.